ברצוני לברך את כל הנאספים כאן היום, חברי המחלקה לזואולוגיה, עובדים, סטודנטים, אורחינו הנכבדים מהאוניברסיטה ומחוצה לה, בני המשפחה, משפחת פישלזון, וכמובן ובתוכם את לובה פישלזון, הרעיה המלווה את לב, חתן השמחה. ומה שאנחנו נאמר כולנו זה מזל טוב, וזה אומר את הכל. אני רוצה להודות לכל מי שסייע לארגן את יום העיון הזה, בראש ובראשונה ללא החגית, ממזכירות המחלקה שלנו, אנשיה בבית, וכמובן נועה שנקר שתצטרף אליי בהמשך. אנחנו חוגגים היום יום הולדת 90 לפרופסור לב פישלזון, חבר המחלקה לזואולוגיה, מדען בעל שם עולמי בתחום הביולוגיה הימית. פרופסור פישלזון הינו מדור הראשונים של הפקולטה למדעי החיים, ונמנה עם החוקרים הדומיננטיים והפעילים שבה זה למעלה מ-63 שנים. קצת הלב. לב החל לעבוד במכון הביולוגי-פדגוגי בראשית שנות ה-50. הוא ביצע את עבודת המוסמך באוניברסיטת תל אביב על חגבים, זה בוודאי מפתיע רבים מכם, בהנחייתו של פרופסור ביטינסקי. את הדוקטורט הוא עשה באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת טיבינגן בגרמניה, על התפתחות עוברית באמנונים, נושא שהוא המשיך לעבוד עליו גם לאחר מכן. ומ-1967 הוא מרצה באוניברסיטת תל אביב. כמובן, אני אקצר, הוא הגיע לדרגת פרופסור מן המניין, והוא היום פרופסור אמריטוס. ללב הישגים בולטים שחלקם הקטן רשום כאן לפנינו, אני לא אמנה אותם, אבל חלקם קשורים לנושא של מדגה, נושאים יישומיים שקשורים להחלאות של מיני אמנונים, ועוד הנושא של החלפת זוויג בדגים, גם הוא קשור לעבודות שהוא ביצע בשנות ה-70 ואילך, וכמובן עבודות ונושאים אחרים. לב זכה במהלך הקריירה שלו ארוכה לתוארי כבוד והערכה מאוניברסיטאות בחו"ל, מחברות מדעיות בארץ ובחו"ל. לב הוא מדען הממשיך את עבודתו גם בימים האלה. פרסומיו כוללים ספרים, חלקם בעברית, שמשמשים להוראה ברמות שונות, וכמובן מאמרים מדעיים על מגוון נושאים רחב שמשקפים את תחומי התעניינותו. ומה הם תחומי המחקר של לב? והרשימה כאן היא ממש קצרה ואולי ממצה. התנהגות דגים, חקלאות מים, אקולוגיה, פיזיולוגיה, יחסי סימביוזה בין חסרי חוליות, בין דגים לבין חסרי חוליות ודגים בינם לבין עצמם, עבודות טקסונומיות, מחקרים באקוטוקסיקולוגיה, עבודות בציטולוגיה שעוסקות ברבייה, בחושים, שזה אחד הנושאים שלב מפרסם עליו ממש בשנים האחרונות. לב הוציא מתחת ידיו ותחת הנחייתו עברו עשרות תלמידי מחקר, דוקטורנטים ותלמידי מוסמך. לב שייך לדור שהוראה היוותה, הייתי אומר, דגל שמניפים אותו גבוה ובעוצמה. הוא המורה האולטימטיבי לחסרי חוליות, אקולוגיה, איכטיולוגיה, נושאים בסביבה, ביולוגיה ימית, כמה שהנושא הזה נשמע כללי, אבל זהו לב. הישגיו של לב ופעילותו הנמשכת עד עצם היום הזה יקנו לו מעמד יוצא דופן ותהילה. אנחנו כאן, באולם הזה, תלמידיו ותלמידי תלמידיו, ואולי תלמידי תלמידיו, ואני זכיתי להימנות על אותם תלמידים שלמדו אצל לב בשנה א' חסרי חוליות. אהוד שפנייר ומנחם גורן היו המדריכים שלי. כן, ואנחנו זכינו ליהנות ולספוג מהידע המעמיק והנרחב של לב, ויותר מכל מההשראה לסקרנות ללא גבול, להקניית תובנות, התלהבות ואהבת טבע, פשוטו כמשמעו. מי שלא ראה את לב מתבונן בסקרנות אין קץ בטיפת מים שנלקחה מהאקווריום ומגלה חד תאים, מתבונן בסדימנט ומגלה שפע חי זעיר, מתבונן באצות ומגלה למשל תטולות ובהן לרבות צעירות, לא חווה עוצמתה של תגלית והתלהבות.
מי שלא התלווה ללב לאירוע התלהקות של דגי הנתחן בשונית אילת בעונת הרבייה, ומעקב אחרי המבנה של להקת דגי פזית ים סוף, לא חווה חוויית התגלית. מי שלא נלווה ללב בסיורים במשלחות לים ונוכח כי הוא הראשון הנכנס למים בקיץ ובחורף, ותמיד שב נלהב ונרגש משפע ממצאים, לא חווה ביולוגיה ימית במיטבה ובמלוא חווייתה. ממש בקצרה, ואנחנו נשמע בהמשך עליהם. אנחנו נעבור כרגע למברכים. יש לנו הרבה מאוד ברכות, אבל אנחנו נעבור כרגע למברכים, ואני מתכבד להזמין את סגנית הרקטור, הפרופסור דינה בריאלניק. בבקשה, דינה. צהריים טובים לכולם. זה מאוד מרגש להיות כאן, ובאמת נפל כבוד בחלקי להיות המברכת של לב לרגל הגעתו לגיל 90. זה באמת תענוג וזה מאוד מרגש, ואני כמובן מייצגת כאן גם את הרקטור ואת הנשיא בדרכו לאוסטרליה, ברגע זה אחרת הוא היה כאן. כמובן אני לא בתחום, ואני הכרתי את לב ממש, עושים היכרות אישית רק לפני כמה דקות. אבל הסתכלתי, כשהתכוננתי לבוא לכנס הזה ולברך, הסתכלתי קצת, הצצתי בקורות החיים שלי, וגיליתי את כל הדברים שראיתם כאן. למעלה מ-200 מאמרים, המון ספרים, גם ספרים פופולריים, גם ספרים מדעיים בעברית ובאנגלית, המון אותות כבוד ומענקים ושיתופי פעולה, המון דברים. הדבר שהכי הרשים אותי בצד את עיניי היה הדבר הבא. המאמר האחרון של לב היה מ-2012, השנה הזאת. ואני מאחלת לכל הקהל הגדול הזה שיושב כאן לכולנו, שכשנגיע לגיל 90 עדיין לפרסם מאמרים. שהמאמרים שלנו יפרסמו בעיתונים הטובים ביותר בתחום. אז יש ברכות חמות והמשך עבודה פוריה ובריאות טובה. אני לא בתחום. ואני חושבת שאני נטע זר כאן, ואני לא אוהבת להיות נטע זר כאן, חבורה כזאת גדולה של אנשים שמכירים אחד את השני, ויש להם רקע משותף וחוויות משותפות. אז ניסיתי לחשוב איך אני מתחברת לים. ומצאתי. אני במקצוע שלי, אני אסטרופיזיקאית, ואני עוסקת בעצם במדעים פלנטריים, ובאופן מיוחד בכוכבי שביט. ואני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל מקור המים בכדור הארץ זה כוכבי שביט. כוכבי שביט שהגיעו בתקופה הראשונה, בראשית היווצרותה של מערכת השמש, היו הרבה מאוד התנגשויות של כוכבי שביט בכדור הארץ, וכוכבי השביט בעצם הביאו את המים והאוקיינוסים עשויים, האוקיינוסים שאתם חוקרים, בעצם מקורם באותם גופים בתחום המחקר שלנו. אבל לא רק זה. כבר בסוף המאה ה-19 כתב ניוטון בספר שלו בפרינקיפיה מתמטיקה, ובזה הוא מסיים את הפרינקיפיה מתמטיקה, והוא כתב שם על כוכבי שביט, ובעצם פיתח את כל התיאוריה של כוכבי שביט פשוט מאינטואיציה פיזיקלית מדהימה, ואני מסיים את ספרו ואומר שצורות החיים הפרימיטיביות ביותר, מנסח את זה הרבה יותר יפה ממני, אבל לא משנה. צורות החיים הפרימיטיביות ביותר כנראה שנוצרו בסביבה המימית, בסביבה בתוך כוכבי השביט, והם פוזרו במערכת השמש ובפרט בכדור הארץ על ידי פגיעה של כוכבי שביט. אז הנה יש לנו רקע משותף כדור. עכשיו, נפל בחלקך מכיוון שראשית הקריירה שלך בשנות ה-60, באמצע שנות ה-60, זכות ומזל לפתח, בעצם לייסד תחום באוניברסיטת תל אביב. אתה בין המקימים של אוניברסיטת תל אביב, וזו זכות גדולה ומזל שאין לאנשים אחרים פה בקהל. ולראות, לפתח תחום מאפס, זה צריך להיות סיפור בלתי רגיל. ואני חושבת שאין מקום ואין זמן טובים מהזמן הזה כדי לספר לך שבימים אלה מקימים באוניברסיטת תל אביב, בשיתוף עם מוסדות אחרים,
בארץ מרכז לחקר הים. מרכז גדול שקשורים בו רק עכשיו למעלה מ-50 חוקרים, חלקם הגדול בתחום הביולוגיה הימית, אבל גם משתפים פעולה עם גיאופיזיקאים ועם הנדסה ימית ועם אקולוגיה וכל התחומים שקשורים לים, ובימים האחרונים פנו אליי גם מהתחום של מדעי הרוח. מסתבר שיש קבוצה של חוקרים שחוקרים את ההיסטוריה של אגן הים התיכון, ויש לזה גם קשרים לדברים, לביולוגיה ולחלק הפיזיקלי של זה, והם רוצים להצטרף למרכז הזה. שזה יהיה מרכז גדול ומקום להזדמנות, לשיתוף פעולה ולתוכניות לימוד של תלמידים. בין השאר אנחנו מתחילים בתוכנית לימודים חדשה ומקורית של לימודי הנדסה מכנית יחד עם לימודי ים. אז יהיו לימודי ים במכללת רופין שהיא שותפה שלנו במרכז הזה, ושם יש תואר ראשון בלימודי ים, ובמקביל לימודים תואר ראשון בהנדסה, שוב עם היבט בדגש על חקר הים ועל ניצול משאבי אנרגיה שיש בהם. אז אני חושבת שאתה צריך לראות בזה הגשמה של חלום של כל מי שיושב כאן, שמקימים מרכז שיעודד שיתוף פעולה וכמובן הבאת משאבים, אז זה בעצם התגשמות של חזון או חלום. אז אני לא רוצה להרבות במילים, כי אני יודעת שיש שורה ארוכה של אנשים שרוצים לברך אותך שוב. מזל טוב, עד 120 שנים של בריאות טובה ועבודה פוריה, ותודה לכולכם שאתם כאן. רציתי להגיד, לפעמים, אני אדם שמאמין מאוד בשמות, וזה מתאים עכשיו לשנינו, אתה מתעסק בדגים ואני המברך. בכל אופן, אני אקצר מאוד בדבריי, וכיוון שאני מברך, אז אני לא אחזור על כל מה שאמרו קודמיי, ואנחנו נשמע הרבה מאוד על פועלך המדעי, אז אני רוצה לברך אותך באריכות חיים, מעבר לגיל הזה, שזה גם כן גיל מאוד מכובד, שתזכה להרבה שנים נוספות ופעילות. אני רוצה רק לספר לכל הקהל שלב ואני נפגשים מדי בוקר בשעה 7:05 בערך, אני בדרך לבית הכנסת והוא בדרך לפעילות המדעית שלו. אז אני מאחל לך עוד הרבה שנים טובות והרבה פעילות, וכשסגנית הרקטור אמרה שהמאמר האחרון שלך ב-2012 התקבלה עדיין האחרון, אבל הוא לא האחרון שלך. כן, זה מאוד recent, זה לא האחרון. אז אני מאחל לך עוד הרבה מאוד מאמרים ותרומות למדע, ונחת לך ולמשפחה ולכולנו. מזל טוב. קצת קשה לי לעמוד פה בתואר הזה, מנהל, אני יודע, אני רגיל להיות הנער הזה שהתרוצץ על יד לב, שהיה בא לאילת, ואנחנו מכירים אותו יותר אולי בלבוש אחר, זה שאתם מכירים אותו פה, בגדי ים ורץ למים ולמעבדה ולמיקרוסקופ, ותמיד לב ולובה. זה היה שילוב שטוב, אנחנו מנסים להמשיך בדרכך, לב, ואתה משמש לנו למודל, אבל יותר מזה, גם במכון, מה שהתגלה לי תוך כדי עשייה קצת ונבירה בהיסטוריה של השנים האחרונות, אז אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל זה שאנחנו מכון בין אוניברסיטאי, זה אצל לב מלפני שבכלל חשבו על הקמת בניין שם. לב סיפר לי שהוא ושטייניץ ולוינסון, אני חושב, ישבו על החוף, באותו צריף קטן, זה היה אוהל אפילו, אוהל קטן, וחלמו, זה משאב לאומי. ועכשיו אנחנו צריכים, זה מה שאנחנו אומרים, לטרכטנברג וכולם, זה משאב לאומי. אז לב, בוא ותדבר גם אתה איתם, אולי זה יעזור. על כל פנים, לב, בזכותך אנחנו קיימים. זאת אומרת, גם הקמתם את הבניין, וגם אחר כך החזון להקים את זה ולהעביר את זה למכון בין אוניברסיטאי, וגם כל אוצרות הידע, והאנשים שבאים אלינו, והתגליות שגיליתם, ולא נחזור פה על כל הדברים שיהודי אמר ואחרים. חבל לנו שהרופא אסר עליך לבוא להמשיך ללמד אצלנו באילת, כי אתה חסר לתלמידים,
ואתה חסר גם לנו לחוקרים, ואנחנו עכשיו צריכים לשלוח לך דגימות לפה, אבל הכל ממשיך, ושימשיך עוד הרבה שנים. אז לובה, התברכתם, וצבי והילדים האחרים, והמשך העשייה והנאה. העיקר זה הנאה, זה מה שאנחנו מנסים להמשיך ולעשות שם. ליהנות כמו שלב נהנה מהעשייה בדרום. אז תודה רבה. נכנסים למחלקה, לעקומה, רואים את לב. וזה בכוונה, שכל התלמידים וכולם, כשנכנסים, לב כבר שם עובד כבר מזמן, בדרך כלל יש איתו מישהו צעיר או מבוגר יותר, וזו המטרה בשבילה אנחנו מחזיקים את לב, בשביל לתת לנו מוטיבציה לכולם. אז עוד הרבה מאוד שנים, ויום שמח לכולם. תודה רבה. בתוכנית שלנו ישנם דברים שהם לא כל כך מקובלים, אבל עבורנו מקובלים מאוד, וזה לשמוע את דברי הברכה של נעמי פז מהמחלקה לזואולוגיה. נעמי, בבקשה. אתם שומעים אותי בלי זה? שומעים. כולנו אקולוגים וכולם אוהבים מחזור. אני מחזרתי 2 שירים. שניהם קצת עדכונים. אחד כתבתי ללב ליום הולדת ה-70. והשני שכתבתי לו שהוא קיבל דוקטור כבוד מחוץ לארץ. ביניהם. We've come a long way, my friends, since the day when there's nothing new under the sun. Though Kohelet was wise, it should be no surprise that mutation has sadly begun. Changes in creatures have long been a feature in the course of the world's evolution. But who wants a fish with 3 eyes on a dish, the result of our careless evolution? Now Lev firmly states, let's determine our fate and save the world for those to follow. If we dump toxic waste without thought, only haste, our grandkids might have no tomorrow. Today, 90 years young, Lev's still going strong, and we wish him continued success to save our ecology from the realm of mythology and lead us all out of this mess. So each time that pollutants are about to cause mutants and of fresh air we've no longer plenty, when Lev says raise your voice, for you do have a choice, let's follow him to 120. והשני, שלב קיבל דוקטור כבוד. The story I tell will recount the real truth behind Lev's smiling face every day. He may think no one knows, but before my tale's through, his secret will be on display. What causes his smile? Indeed, you may ask. Was it making the desert bloom fish? For this task makes the camels a former familiar sight. Now look at Lev and at once they take fright. For they know that the end of their days has drawn near. As fish now inhabit the oases they fear, that the only thing left for a camel that fails is to crossbreed with tilapia and exchange hump for scales. Or perhaps Lev's smile has another source. Could it be sex reversal in fish? Of course. He discovered that groupers with problems in life have no need for the plastic surgeon's knife. For like damselfish that were born as females, they soon grow appendages that belong to females. Unlike the operations that some may recall, Lev's fish change sex with no problem at all. Or has his smile yet a third foundation, for the honorary doctorate from another nation? No, although this distinction Lev carries with pride, the real cause of his smile he can no longer hide. For there, at the heart of his home, it is where true happiness lies, and indeed it is there that our nonagenarian arises each dawning to smile at the mermaid who lights up his morning. So, thank you to Luba, Lev's mermaid and wife. May you both long continue to smile throughout life. תודה רבה כמובן. אני עכשיו מחפש את הסרט. ורדה, את יכולה בואי נמלא
מן האספלט ומן הערים המקומטות. בואי נמלט אל הלגונות השקטות, בואי לאילת, לאילת. בואי לב, ברכות מקרב ליבי ליום שהגעת ליום כה נכבד, שתמשיך ככה עוד שנים רבות לעבוד בעבודה הזו. נושאים שעסקת בהם כה חשובים וקידמו את מפעל ההתיישבות הציוני בארץ. מצטערת שלא התייעצו איתי בקשר לתאריך, אני בהודו. אבל בי איתך ועם המשפחה, ובעיקר גם עם לובה. אני רוצה לציין שהיית בוס נפלא, שתמכת בי ושמחת עליי לאורך כל הדרך בשנת 1971 שקיבלת אותי לעבודה. תודה, הרבה ברכות, לבריאות טובה ולעוד שנים רבות של עשייה. אורה. לב, שים לב ותן חיוך. רק רצינו לאחל מזל טוב. לב, מזל טוב ליום הולדתך ה-90. ממך קיבלתי את האהבה לים, בעיקר את האהבה לדגים. והנה אחד הדגים היפים ביותר בים, ואחד הקטנים שבהם, שנקרא טרימה פישלזוני, נקרא על שמך. מזל טוב וכל טוב. Under the sea, under the sea, darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Up on the shore they work all day, out in the sun they slave away. While we be putting foot and you floating under the sea. Darling, all the fish is happy as I'm doing. The fish on the land is happy. ברכות ללב ליום ההולדת ה-90. אנחנו מכירים מ-1965, מאז שקיבלת אותי לעבודה באוניברסיטה. 30 שנה עבדנו ביחד. למדתי ממך להתלהב ולהתרגש מכל תופעה ומכל בעל חי שראינו. לא יכולתי לקבל מורה יותר טוב ממך. נדבקתי בהתלהבות שלך ובסקרנות שלך. תמיד היית מחדש, היית פתוח לחידושים. אני רוצה לברך אותך ביום ההולדת, יום הולדת שמח, רק בריאות, ותמשיך להיות סקרן כמו שהיית עד עכשיו. בואי נמלט אל הלגונות השקטות, בואי לאילת, לאילת. בבירת השמש נלומש בנמש למול הרקיעים. ובישיבה הבאה של הוות"ת הם החליטו לתמוך בהקמה של מכון בין אוניברסיטאי באילת בניהולה של אוניברסיטה העברית.
downtown, you know how to jump, you're under the sea. These little stuff, you got to go run, you're under the sea. These little snail, you know how to whale, yeah, that's why it's hotter under the water. Yeah, we get up there, down we get fun, you're under the sea. מאחלת ללב בריאות טובה, אריכות חיים במחיצתה של לובה, ולעצמי להמשיך לראות אותו יום ראשון, שלישי וחמישי לפחות, כאן בעבודה ב7 בבוקר, אחרת אני לא יכולה להתניע את יום העבודה שלי. אוהבת אותך מאוד מאוד, נורא. לב היקר, נפלה בחלקי הזכות לחלוק עמך את המשרד וליהנות מהאווירה המעוררת ההשראה. אני מאחל לך המון בריאות ואושר וכל הטוב שבעולם. עד 120, מזל טוב. דורות של אנשים שלא ראינו כבר באמת הרבה מאוד שנים, אז זה לא רק אלה הם חייך עליהם, אלא הם חייהם של רבים מאיתנו פה. זה באמת כיף גדול. אני עמדתי פה ליד השולחן הזה לפני 10 שנים, ואז חגגנו את ה-80, ויש פה כמה תמונות מאז. אני אפסח על זה, כי זה לא יהיה... אנחנו נחזור פה על דברים שכבר ראינו, ולכן אני אגיע... זה אבולוציה של כובעים. מכאן זה מתחיל. אוקיי? זאת באמת התמונה הראשונה, כך התחילה ביולוגיה הימית, אם אתם רוצים. לב היה אז בן 27 או 28, ואני חושב שהמשקפת הזאת הייתה זמן רב עוד באבו כביר, והגיעה גם לפה, לא ויתרנו, לאחרונה היא נעלמה. נעבור מהר מאוד, זאת תמונה מיום הולדת ה-70. אז היו, רואים את זה או? צריך לחכות את האור. אולי תחכות את אני לא זוכר באיזה תפקידים היינו אז, ומה, על כל פנים זה היה אז 70, שזה היה צנוע, זה היה עוד במחלקה, וכמו שאתם רואים, גם נעמי אז בעצם נתנה את אחד מהשירים שלה, תמונות מאוד מאוד מרגשות מאותו אירוע, כמו שאתם רואים פה, ובטח הנכדים קצת גדלו בינתיים, זה אנחנו ב-70. לצערי אין לי תמונות מה-80, אני מקווה שאת האירוע הזה יצלמו מכל הכיוונים. זאת הייתה התוכנית של ה-80, היא הייתה פה, ובאמת אז היה לנו מצגת מאוד מאוד ארוכה שלא נראה אותה, אבל בסך הכל את האבסטרקט ראיתם בסרטון, והגענו עד הלום. עכשיו, כשאני חשבתי על מה בעצם, אודי ביקש ממני לתת הרצאה, לי היה הכבוד להיות הסטודנט הראשון של לב למאסטר, הסטודנט ולא הסטודנטית, ביחד עם רוטמן, עם יוכבד רוטמן, זכורה לברכה, שנפטרה זמן קצר אחרי שהיא סיימה בעצם את המאסטר. עברנו באמת תקופה ארוכה מאוד ביחד, מימי נאות הכיכר, כאן עשיתי את המאסטר ולא נחזור על זה. המשלחות לים סוף, המשלחות לסואץ וכו' וכו'. הנושא שבחרתי, כמו שדיברו פה, הוא סקס צ'יינג', שזה עסק, זה נושא שאני מתעסק איתו כבר ב10 השנים האחרונות, היה זר לי לחלוטין. אבל זה נושא שהעסיק את לב בדגים, שכבר הזכיר אותם, בפזית ים סוף שאתם רואים כאן, כבר בשנות ה-70. ואני זוכר הרצאה שלך בבית ציוני אמריקה, של מרצה צעיר, רק התחלתי, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, ודיברת על סקס צ'יינג' בפזית ים סוף, כאשר הפרסום הראשון, בין הראשונים של לב, הוא הפרסום הזה בנייצ'ר, שהוא מדבר על שינוי סביב בפזית ים סוף, שאתם רואים אותה פה, כאשר הסיפור הוא בעצם סיפור סוציאלי, שיש זכר אחד, שאתם רואים אותו פה, שולט על עדר נקבות,
ומכיוון שהזכר הוא גיבור וצריך לשמור על כולם, מסתובב, הוא גם צפוי שיתערף ראשון, ואז נקבה אלפא מחליפה אותו והופכת לזכר, בתהליך שלוקח אולי שבועיים. כמובן שזה הסיפור בקצרה מאוד, ויש עליו הרבה ניסויים והרבה מאוד הסתכלויות בשדה. פה יש לנו מעבר, כן, מנקבה שהופכת לזכר עקב שינויים סוציאליים במערכת. לצערי, האנס פריקה עוד לא הגיע פה, ואני גם לכם גם בחרתי את זה. האנס פריקה הוא פרופסור מגרמניה שהרבה מאוד שנים ליווה אותנו גם כן במפרץ אילת, והוא עסק באותו נושא בדגים אחרים, כאן אתם רואים את השושלון האילתי, ופה המעבר הוא הפוך, פה יש לנו מעבר מזכר לנקבה, כאשר למה ואיך, אולי עוד נדבר, אבל הסיפור ההפוך מאשר מה שראיתם פה. עכשיו, בהקשר לזה, נעבור לסיפור שלי, שהוא בעצם שינוי סקס באלמוגים, שכאמור הוא בעצם נושא ההרצאה שלי, והוא מקשר בין שני הדברים האלה. ושואלים אותי, אז מה הביג דיל? הרי כל הסיפור של סקס צ'יינג' ידוע, ומה החידוש בעצם באלמוגים? כן, בדגים באמת הסיפור הזה מאוד מאוד ידוע, כבר הרבה מאוד שנים והרבה מאוד דגים מראים את זה. לא כן באלמוגים. באלמוגים אנחנו במצב של קרוב ל-500 מינים שונים של אלמוגים, דרך הרבייה שלהם ידועה. אבל כל הסיפור של סקס צ'יינג' שהתגלה למעשה רק לאחרונה, עבורי זה אולי התגלית שלי בכל הקריירה, בגלל ההתרגשות העצומה שליוותה את זה, מאחר ואני עוסק ברבייה של אלמוגים קרוב ל-40 שנה. ורק לקראת הסוף, מה שנקרא, הדבר הזה צץ, וזה הסיפור בעצם שאני רוצה לספר לכם בקיצור נמרץ. אני רוצה להתנצל מרבים מכם שכבר שמעו את הסיפור, אבל רק את האבסטרקט שלו, ומה שאני אדבר זה מעט, זה על רקע הרבייה מינית באלמוגים, השפעת שינויי אקלים על שוניות אלמוגים שהובילו אותנו בעצם לנושא עצמו. כן, שתי צורות עיקריות לרבייה של אלמוגים. עד תחילת שנות ה-70, מה שידענו זה שאלמוג מתרבה בתחילת שנות ה-70 על ידי יצירה של קלנולה, או פגית כפי שזה נקרא בעברית, הפריה פנימית, תא זרע נכנס לתוך האלמוג, מפרה את הביצה, בתוכו מתפתחת הפגית, משתחררת למים, משנה את הצורה שלה כפי שאתם רואים פה, ומתיישבת, וזהו החולים הראשוני בהתיישבות של אלמוג, עד יצירה של תחילת אלמוג עם הפרשה של קלציום קרבונט, והגעה לאלמוג שאתם רואים פה, שהוא קרוב ל10 שנים. עכשיו, וזה מה שהיה ידוע בספרות למעשה. באמצע שנות ה-70, לקראת סוף שנות ה-70 או ה-80, התגלתה בעצם הצורה העיקרית שבה אלמוגים מתרבים, וזה בכלל לא על ידי פגיות, אלא הפריה חיצונית. תאי ביצה ותאי זרע מופרשים למים, שם נעשית ההפריה, ושם מתפתחת הפגית, כמו שראינו קודם. אז כל מה שאתם רואים זה כדורים שמכילים אלפי ביצים עטופים ברקמה של הגונדה הזכרית. כל זה מתפוצץ במים, ושם נעשית ההפריה. כמו שאתם רואים פה, אתם רואים את הלבן הזה, זה הגונדה הזכרית, עטופה בתוך הכדור הזה. מסתבר שקרוב ל-90% ממיני האלמוגים, 85% ממיני האלמוגים מתרבים בדרך הזאת. ומאז שנות ה-80 נעשו הרבה מאוד דוקטורטים, הרבה מאוד עבודות מדעיות על איך אלמוגים מתרבים, ובאמת האינפורמציה שלנו כיום היא עצומה, עם הסיפור הידוע בשונית הגדולה של אוסטרליה, של הרבייה ההמונית, שבה קרוב כמעט 100 מינים שונים של אלמוגים מתרבים בלילה אחד, וכמעט כולם ברודקאסט. זאת אומרת, משחררים תאי ביצה ותאי זרע למים. איך תא זרע של מין אחד מוצא את הביצה של אותו מין, זה סיפור בפני עצמו. אבל מה שרציתי לומר, שהמידע שלנו על הרבייה של אלמוגים הלך והתפתח עם השנים ונהיה גדול ורע. נושא שני שמוביל לקראת ההרצאה שלי, בעצם הנושא של השפעת שינוי אקלים על שוניות אלמוגים. וכאן היה לי המזל להיות ב-15 השנים האחרונות, ב-10 השנים האחרונות מאוד אינטנסיביות, מדי קיץ ביפן, בקיצים באוקינאווה,
וכך נראה הריף באוקינאווה לפני הבליצ'ינג, לפני הלבנת האלמוגים ההמונית שקרתה ב-1998. עכשיו, ב-1998, שנה שבה הייתה התחממות הרבה ביותר, טמפרטורת מי הים עלתה ב-2-3 מעלות, וזה קרה במשך 3-4 חודשים. התוצאה הייתה מה שאתם רואים פה. הלבנה טוטלית, כמעט 90% מאוכלוסיות ומחברות האלמוגים לאורך כל אוקינאווה, לאורך כל החופים מתו. מי שהיה באותו זמן שם, במיוחד אלמוגים רכים, הסריחו בגלל הריקבון שהם יצרו, ואת הריח אפשר היה להריח למרחקים. כמו שאתם רואים, זוהי תמונה קשה, מי שיודע מה קורה אחר כך, כי לאחר חודש כל המקום הזה נראה כך. ולמעשה הרבה מזה עד היום לא התאושש. הרבה מזה מסביב לאוקינאווה לא הייתה כל התאוששות. ואז באורך פלא, או הייתי אומר מזל, צללנו באיזשהו מקום שלא היינו בו בכלל. לא היה במסגרת הצלילות הרגילות, באזור הזה כאן, שקראנו לו גם פונגילנד. פונגילנד זה הפונגיה, היא פיטרה, דומה לפטריה, אלמוג שדומה לפטריה. פונגילנד, מכיוון שהאזור הזה מצאנו בו מאות אלפי פונגיות, מאות אלפי פטריות שאתם רואים כאן, וזה היה לאחר הבליצ'ינג. בסך הכל הם החזיקו מעמד, זאת אומרת, מין שהוא בהחלט, היו שם קרוב ל-12-13 מינים, בהחלט עבר את המצב הקשה הזה בזמן שמינים אחרים נעלמו. זאת אומרת, השאלה הייתה בעצם איך ולמה, זאת השאלה הראשונית שנשאלה, אבל אני מתעסק בעיקר ברבייה, לא דווקא בפיזיולוגיה, והעניין של הרבייה באותו זמן, כפי שאתם תראו, עניין אותי יותר, והיה לזה שכר למעשה. עכשיו, אותו אזור שראינו קודם מאופיין בלחצים סביבתיים קשים, בנהר שנשפך לשם, שופך חול וטין, ועוד דבר שמאפיין את הסביבה הזאת, שמדי קיץ יש שם טייפונים שמביאים הרבה מאוד טין לשונית, כמו שאתם רואים פה, את אותו אזור. השונית למעשה מתכסה בסדימנט, וזה גשם של סדימנט הולך ויורד על האלמוגים, ואם מישהו מסוגל להתקיים שם, זה אותן פונגיות שראיתם שיש להן כושר ניקוי אדיר. עכשיו, מכיוון שיש שם הרבה אלפים ומספר מינים, קל היה לאסוף אותם בלי כל בעיות, זה לא הזיז אפילו מבחינת מה שאנחנו חושבים לפני שאנחנו נוגעים פה בכל אלמוג, שם ממש לא הייתה שום בעיה, ובקלות אפשר היה לאסוף 300-400 פרטים, כמו שאתם רואים פה, והיתרון הגדול בדבר הזה שזה פרט בודד, זה לא מושבה, כל אלמוג כזה הוא פוליפ אחד, שהוא לא ממש צמוד לקרקע, ואז ניתן להעביר אותו למעבדה ולעשות בו כל מיני דברים, לבדוק, לשקול, לקחת דגימות לעבודה מולקולרית וכדומה. כל אלמוג כזה, ברגע שהוא הובא למעבדה, סימנו אותו, כמו שאני אומר סימנו, היה לי שותף יפני, קזוהיקו סקאי, זה סיפורים אחרים איתו. על כל פנים, אתם רואים שכל אלמוג כזה סומן במספר, זה נשאר forever. למעשה, ניתן היה לבדוק את אותם פרטים, וזה היתרון הגדול שאתה לא יכול לעשות בעבודה רגילה על אלמוגים. לבדוק את אותו הפרט הלוך וחזור. אתה מביא אותה למעבדה, מודד, עושה בו את כל הניסויים שאתה רוצה לעשות, מחזיר אותו לאחר העבודה על השדה, הוא יושב שם שנה, אחר כך לוקח אותו בחזרה ומודד על אותו פרט את כל השינויים שהוא עבר. וכאן אתם רואים שכל אחד מהפרטים האלה מונח באקווריום נפרד, כמו שאתם רואים פה, והסיבה לזה אתם תראו מיד. כל האקווריום האלה מונחים במכלים מאוד גדולים, עם מים זורמים, תנאים שבאמת אפשר לקבל לא בהרבה מקומות בעולם. עכשיו, הפלא הגדול היה, ואני שוב מתנצל בפני אלה שכבר שמעו את זה, שמי שמגיע לאוקינאווה ומסתכל על מערכת כזאת, באוגוסט, או למעשה ביולי ואוגוסט, 5 לילות לאחר הירח המלא של יולי ואוגוסט,
בשעה 9:45 בלילה, יראה את הפליטה של תאי ביצה ותאי זרע. זה דבר מדהים, הדיוק הזה של מתי שהם עושים את זה, וזה מחזה מרהיב. עכשיו, מכיוון שהמינים פה נפרדים, וזה ידענו רק אחר כך, זאת אומרת, בכלל, כל הקבוצה הזאת לא ידענו כמעט שום דבר בענייני רבייה. הסיפור מדהים לראות, לדוגמה, זכר כמו זה פולט את תאי הזרע. זה נעשה בהפסקות של 5 דקות ועוד פליטה. 5 דקות ועוד פליטה. אתם יכולים לראות את זה כאן בקרוב יותר. זה האזור של הפה והפליטה של תאי זרע למים. אותו דבר עם הנקבות. נקבות פולטות תאי ביצה, שאתם רואים אותם כאן. למעשה ים של תאי ביצה. ויש לנו אקווריום שהוא נקבה, אקווריום שהוא זכר. מספר 19 נניח, אני יודע שהוא נקבה, מספר 27 הוא זכר. שוש היה לה גם, שוש זאת אשתי, הייתה לה גם ההזדמנות לראות את המראה המרהיב הזה, וזה באמת מראה מרהיב. ואם אתם חושבים שקל לקבל תמונות כאלה, תשאלו את עמרי וחן שהיו שם בקורס, ישבו כל הלילה בשביל לצלם את השנייה או את הרגע שבהם הם פותחים את תאי הביצה, לא פשוט. על כל פנים, מה שרואים, אתם רואים שאי אפשר לטעות בין מה זה נקבה ומה זה זכר, או מה זה זכר. הזכר המים הופכים לא צלולים, כאלה שאינם מתרבים, לא רפרודקטיב, המים צלולים לגמרי, נקבות, וכפי שאתם רואים פה. במילים אחרות אין אפשרות לטעות במי זה זכר ומי זה נקבה, ואנחנו יודעים בדיוק, כמו שאמרתי, מספר 27 הוא זכר, מספר 19 הוא נקבה. הם עושים אותו דבר חודש אחר כך. עכשיו האלמוגים האלה חוזרים לשדה, כמו שאמרתי, שנה לאחרי זה, הם נמדדים, נשקלים וכו' וכו' וכו', ואנחנו בודקים את המין שלהם. אם אני אחזור חזרה, אז כאן הייתה הפתעה גדולה. לילה בשנה השנייה או השלישית, אני מסתכל במחשב, הכל נעשה בלילה כמובן, ביום ישנים ומתחילים לעבוד ב6:30 בערב, כי כל הלילה אתה בעצם מלווה את הרבייה. אני מסתכל במחשב במספרים, ומה שאני רואה, שמי שהיה 27 היה זכר, הוא עכשיו נקבה. מי שהיה קודם נקבה, עכשיו הוא זכר. אמרתי, זה לא יכול להיות, זה טעות. מי יודעים? אף אחד לא יהיה כזה דבר. בטוח שיש פה טעות. ואז אני רואה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. השאלה 2:30 לפנות בוקר, אני קפצתי על הכיכרה. כיוון שאז עשה לי קליק שאולי יש פה באמת סקס צ'יינג'. מה שלא דווח בכלל באלמוגים, אחרי כל כך הרבה עבודות על אלמוגים ועל רבייה של אלמוגים, אז יש לנו פה סקס צ'יינג', הסקס צ'יינג' אמיתי. מדוע זה סקס צ'יינג' אמיתי? מכיוון שבעבודות היסטולוגיות לא מצאנו גונדות, או לא מצאנו מצב שיהיו גונדות גם זכריות וגם נקביות. במילים אחרות הוא מחליט, שנה הזאת אני זכר, שנה אחריה אני נקבה. עכשיו, למה להחליף, שזה בעצם נושא ההרצאה, אנחנו נהיה מיד, וכמו שאמרתי, נעשו הרבה מאוד עבודות על דגים, אבל עוד יותר עבודות נעשו על צמחים, הרבה קודם, ואולי התנ"ך של מה שנקרא Theory of Sex Allocation, זה של צ'רנוב, שהוא בעצם ניתח את כל המצבים האלה, זה הספר שהוא האורים והתומים של הנושא הזה, ואולי אחד הסיפורים לגבי, כדוגמה, זה הגמישות הסביבית שקיימת בסחלבים. סחלבים ידועים, הם בעצם עשויים או יכולים לשנות את הזוויג שלהם בצורה דו-כיוונית, ואנחנו רואים שהם בעלי גמישות זוויגית. רק נשטוף את העיניים קצת עם הסחלבים באוקינאווה. כשאתה מחזיק אותם, או אותם חוקרים שהראו את זה, כשמחזיקים אותם בתנאים של תאורה טובה ונוטריאנטים, בתנאים אידיאליים, הם נקבות. כשאתה מעביר אותם לתנאים קשים, גם בצל, חוסר תאורה או מה, הם הופכים לזכרים. עכשיו, מדוע? זה גם ברור כתוצאה מהדבר, להשקיע בנקבה, להשקיע בביצים, להיות נקבה, עולה הרבה יותר אנרגטית מאשר להיות זכר. לייצר זרע אנרגטית הרבה יותר זול מאשר לייצר רוציטים או ביצים. אחד המודלים שנגזרו מהספר שלו, זה מה שנקרא מודל יתרון הגודל בחילופי הזוויג. מה זה יתרון הגודל? אז המודל בעצם אומר שכיווניות של שינוי הזוויג מזכר לנקבה או מנקבה לזכר נקבע על ידי הקשירות הדרווינית, שם בעברית מסובך, למה שאנחנו קוראים פיטנס.
או הצלחה רבייתית של האורגניזם שאנחנו מדברים עליו, אבל את הפיטנס חייבים, אם רוצים לבטא אותו בצורה כמותית, צריך לבדוק במהלך כל חיי האורגניזם, הן של זכרים והן של נקבות. אבל זה כמעט mission impossible, וצריך לעשות את זה כמובן בצורות שונות ובדרכים שונות, על מנת לתת ערך כמותי לפיטנס, אבל בואו ננסה להסביר ולתת תשובה מה המודל הזה אומר, ולגמרי בקיצור ובצורה מאוד פשטנית, אני רוצה להראות לכם את הדוגמה של הפזית לעומת של שונון, מה בעצם הראה המודל הראשוני לגבי חילופי סבי. אז אם יש לנו מצב שעל ציר ה-Y יש לנו את הפיטנס או את הערך הרפרודוקטיבי כנגד גודל הגוף או הגיל שאתם רואים פה, אם מתקיים מצב במינים שיכולים להחליק אותם, מתקיים מצב שבו בגילים צעירים שאתם רואים פה הערך או קצב הגידול, קצב העלייה של הפיטנס של הנקבה גבוה מזה של הזכר, עד הגעה לגודל מסוים או גיל מסוים שפה אתם רואים ששתי הקומות האלה מצטלבות, זה המצב שיהיה חכם מהכיוון של הנקבה להחליף לזכר, מכיוון שאז היא תעלה את הפיטנס שלה, אז היא תעלה את הערך הרפרודוקטיבי שלה, וזה בעצם המטרה של כל בעל חיים, ולהצליח באבולוציה, זה להעלות את הערך הרפרודוקטיבי שלך ככל האפשר יותר. זה המצב גם שבו הברירה הטבעית תעדיף כמובן מה שראינו פה, חילופי מין מנקבה לזכר, שראינו אותם בפזית, וההפך במודל השני, שבו אתם רואים שהזכר נמצא מתחת לנקבה, ואז זה המצב שבו בעצם כדאי לזכר להפוך לנקבה, זה מצב שבו יש לנו מעבר מנקבה לזכר. עכשיו כמובן שאם שני הקווים האלה מקבילים, זה מצב שבו יש לנו אין חילופי מין, רק זכר לאורך כל החיים ורק נקבה לאורך כל החיים. זה מתקיים רק כמובן כשיש לנו קרוסינג של שני אסטרטגיות הרבייה של מינים שהם בעצם מחליפי מין. וכאן אתם רואים את הסיפור בעצם עם הפזית, אתם יכולים לראות פה את הזכר ששולט על עדר של נקבות, כאשר מה שפה משנה זה כמובן הגודל, כאשר זה מביא בעצם, מאחר והזכר הוא מאוד מאוד תלוי, הערך הרפרודוקטיבי שלו תלוי מאוד מאוד בגודל, זה מביא לחילופים של מנקבה לזכר, וההפך הוא במצב של אמפיפריון או של שנון אילתי, שבו הם מתחתנים בעצם, יש זכר ונקבה לאורך זמן. זה הסיפור אגב של פריקה, ואני מאוד מקווה, אני לא יודע מה הוא תכנן פה להרצות, אבל באותו זמן זה מה שאנס פריקה שעוד יגיע, אני מקווה, יספר, או זה מה שהוא עשה בכל. עכשיו אני לא אלאה אתכם הרבה בגרף הזה, אני רק רוצה להראות בקיצור נמרץ מה זה אומר. פה יש לנו שני מינים שעליהם עבדנו בעיקר, נקרא לזה הפטרה המוערכת. הפטרה המוערכת וזאת פטרה עגולה. וכאן אנחנו נראה שלבים שונים בחיים שלהם, כאשר מה שיש פה זה בסך הכל גרף של המשקל כנגד האורך או הקוטר של האלמוג, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם לאלמוג הזה ולגרף הזה, כאשר הכחול זה נקבות, המשולשים האדומים זה זכרים, ושחור זה נורמות אורגניים. שימו לב שבשלבים המאוד מאוד צעירים, זה השלב הצעיר מאוד, האלמוגים לא מתרבים, או שהם זכרים. בשלב הביניים בגיל, זה השלב שבו הם מחליפים את המין. בשלב מאוחר יותר, וכאן הייתה הפתעה, אתם רואים את כל השחורים האלה, זה השלב שהם מפסיקים להתרבות. זאת אומרת, ייתכן מאוד שמה שיש לנו פה זה הנושא של הזדקנות. אנחנו בעצם יודעים שהאלמוגים הם חיים forever. אנחנו יודעים שהאלמוגים הם, ישנם אלמוגים בני אלפי שנה, ואם הם לא נהרסים על ידי גורמים חיצוניים, הם בעצם מסוגלים לחיות. ההבדל הוא שאנחנו מדברים פה על מין שהוא פוליט אחד בלבד.
זאת אומרת, זה לא מושבה כמו מרבית האלמוגים, אלא פוליפ אחד בלבד. וההפתעה הנוספת במהלך השנים הייתה העובדה שהם לא רק שהם החליפו את המין בכיוון אחד, אלא הם עשו את זה הלוך וחזור. שנה אחת הם היו זכרים, שנה אחריה נקבות, שנה שלאחריה אולי עוד פעם נקבות ואחר כך זכרים, ואז כמובן נשאלת השאלה למה ומה קובע את הסקס צ'יינג', שזה סיפור הרבה יותר קשה לפצח. על כל פנים, התרומה שלנו למודל, אתם רואים אותה פה, אם זה היה המודל הראשוני, שהוא כאן, שלנו בעצם מראה את הדבר הזה, שיש בעצם חילופיות חוזרת ונשנית באלמוגים. גורמים אפשריים, אנחנו יכולים לחשוב על מספר גורמים, בוודאי לא התנהגות, כמו בדגים, מכיוון שאלמוגים קבועי מקום, אין להם בדיוק התנהגות, לא זה מה שקובע את חילופי המין שקיימים בדגים. יכולה להיות תקשורת כימית או הפרשת הורמוני מין, כמו שאנחנו יודעים במיני בעלי חיים רבים אחרים, או עקה סביבתי. אז בואו נתחיל בקיצור נמרץ, ואני כבר עומד לסיים, אני מקווה, בתקשורת הכימית. אם שני אלמוגים נמצאים זה ליד זה ויש נקבה גדולה או זכר קטן והרי מפוזרים על הקראית בשטח, יכול להיות שמתקיימת איזושהי תקשורת כימית בין האלמוגים לבין עצמם, ועל מנת לבדוק את זה ובהתאם למודל, מה שניתן לעשות זה פשוט לקשור, וזה אפשר לעשות וריאציות שונות, אבל לקשור נקבה קטנה עם זכר גדול, שעבור שניהם זה בזבוז, כן? מכיוון שאם נזכור את הגרף של הפיטנס, על מנת למקסם את הפיטנס שלהם, צפוי ששניהם יחליפו מין שנה לאחר כך. עכשיו אם עושים ניסוי כזה עם הרבה מאוד זוגות של נקבה קטנה וזכר גדול, שמים אותם במרחקים גדולים אחד מהשני בריף, כך שלא יהיה השפעה אחד על השני. זה אגב גם אחד המינוסים הגדולים או הקשיים הגדולים בעבודה עם אלמוגים, במיוחד בניסויים, שהתוצאה אתה מקבל אחת לשנה, צריך לחכות שנה שלמה על מנת לקבל תוצאה מסוימת, כן? זה לא בקטריה. וברגע שאנחנו עושים את זה, כאן אתם רואים אותם במים, את הניסוי, לצערי אני עוד לא יכול לתת תוצאות של הדבר הזה, יש עם זה, צריך עוד שנה ועוד שנה ומסתבר מדגמים הרבה יותר גדולים. כמובן שהתוצאה היא לא לגמרי חד משמעית, אבל בהחלט מראה על הכיוון. ואם אנחנו מדברים על עקה, אז מה יותר מאשר לשבור לחצי, כמו שאתם רואים פה נקבה, שאנחנו יודעים שהיא נקבה, וזה בהחלט גורם לעקה סביבתית מאוד מאוד קשה. כאן אתם רואים תחילה של רגנרציה לאחר חודש, וכאן אתם רואים פה רגנרציה רצינית מאוד לאחר שנה. כל החתיכה הגדולה הזאת היא רגנרציה לאחר שנה, וכצפוי שינוי הזוויג של המחצית הזאת של החצי הזה היה לזכר. מה שהיינו צופים שנה לאחרי זה, או שהם לא יתרבו, או שהם יהפכו לזכרים. אבל ייקח להם זמן עד שיהיה להם מספיק אנרגיה להיות נקבות. ובסוף הדבר האחרון, גיל והצלחה רבייתית באלמוגים, שמוביל בעצם לכל העניין הזה, האם בעצם יש הזדקנות, האם הם חיים חיי נצח, או יש הזדקנות, שהיא נושא שהוא אקטואלי לכמה מאיתנו בזמן האחרון. כן, אז מה שאנחנו רואים פה אפשר ללמוד או לבדוק את הגיל של אלמוגים במקרה הזה, זה נקרא בקלות יחסית, מכיוון שהם מראים טבעות גידול, כמו שאתם רואים פה, זה אלמוג ב9 שנים, ושימו לב שבתחילת הגידול שלו הוא הרבה הרבה יותר מהיר מאשר בשנים שלאחר מכן. כאן במשך 4 שנים הוא גדל כ6.2 סנטימטר, כאן כ3.2 סנטימטר. על כל פנים, לא בכל הפרטים האלה ניתן בקלות לבדוק את העניין, ואז הולכים לאמצעים קצת יותר מתוחכמים, וכשביפן אין בעיה של כסף ואין בעיה של אמצעים, אז משתמשים ב-CT, ולקבל CT אנחנו מקבלים את טבעות הגידול האלה ב-CT, אפשר לראות את זה במינים שונים של אלמוגים, בלי שפוגעים באלמוג, אתה יכול לקבוע את הגיל שלו, להחזיר אותו למים, ואז לעבוד אקולוגית בשאלות מאוד מאוד חשובות לגבי נושא של גיל, ולדוגמה לעניין של הזדקנות. כאן אתם יכולים לראות אלמוג שהוא מבוגר יותר בלפחות 25 שנים ממי שמחזיק אותו, כן, זה בערך בין 95,
כאן עדות ראשונית להזדקנות, או רמז לאכן שיש הזדקנות במקרא, באלמוגים האלה. אתם יכולים לראות מהעובדה שאם אנחנו נספור את מספר הביצים שכל אלמוג מפריש באותם הקברניטים, כל נקודה פה זה אלמוג, וזה המשקל, כאן יש לנו משקל עולה, אנחנו נראה שעם הזמן מספר הביצים המופרשות, כמובן מדובר פה במאות אלפים, אז זה רק דגימות נעשות, עם הזמן יש עלייה עד מקסימום מסוים, ואחר כך דעיכה, זאת לדוגמה איזושהי נקבה ענקית של 7 קילוגרם שהוציאה כמה זרזיפים של תאי ביצה, אבל יכול להיות שזאת התקדמות. ודבר אחרון, וזה מחקר שנעשה כרגע, והוא לגמרי לא מושלם, אבל גם בנושא הזה של גיל ורבייה, זה הסתכלות על הטלומרים של אלמוגים, מה הם טלומרים, אם זהו התא וזהו גרעין התא, ופה אתם רואים את הכרומוזומים, שימו לב לנקודות הכתומות האלה, כל נקודה כתומה כזאת זה בעצם רצפים של DNA בקצוות של הכרומוזומים, שהם יוצרים מעין מכסים מולקולריים שמגינים על הכרומוזום מהתנוונות או מהצמדות לכרומוזומים אחרים. עכשיו, במהלך תאי התא עם החלוקות, אותם טלומרים הולכים ומתקצרים, ומה שקורה בבני אדם, שנעשו בזה הרבה מאוד מחקרים, אתם יכולים לראות פה את אורך הטלומרים כנגד הגיל, אני ואחרים נמצאים באזור הזה, אתם רואים שיש פה התקצרות מאוד מאוד רצינית של הטלומרים, סביב זה נעשו הרבה מאוד science fiction, איך להאריך את חיי האדם. אני רק יכול לומר לכם שקיבלנו בסך הכל את הצפוי שבתאי זרע הטלומרים הם הרבה יותר ארוכים מאשר תאים סומטיים, ויש ירידה מסוימת עם הגיל, אלא שזה עדיין לא סיגניפיקנטי, וזה בהחלט צריך לעבור עוד עבודה. זו רק דוגמה למחקר שלא מסתיים אף פעם. זה אומנם בפרס, אבל אני מאוד מקווה שבפגישה הבאה שכולנו נהיה נוכחים כאן ואני אספר לכם את הסיפור המלא ביום ההולדת 100 ללב. הרבה מזל טוב. יום הולדת 90 בכזאת אישיות. באמת אני אומרת לכם, ואני גם מאוד מתרגשת לראות פה את לובה, כי אני נהניתי מהעוגות שלך במשך כמה כחלק מההכנות ליום הולדת של לב, אספנו מחברי המחלקה ומחברים נוספים שלך ברכות ואיחולים, והם נמצאים פה באלבום הזה שעשינו, שאני רוצה להעניק לך, ויש בו גם כל מיני תמונות שמצאנו, ואני הייתי נשאבת לתמונות האלה. קודם כל היה מצחיק לראות את כל כסופי שיער למיניהם, כשהם היו צעירים. ואני ממליצה לכל הסטודנטים הצעירים, בהזדמנות תעברו אצלי, זה נורא נורא כיף ומצחיק לראות אותם, הם עשו כיף חיים, ואני מקנאה בהם מאוד. ואנשים כתבו ללב גם כל מיני דברים, כמובן מאוד אישיים, אבל גם קצת מצחיקים. לדוגמה, איך אני יודעת שללב יש מאמר שהולך לצאת? אחד האורחים המאוד חשובים של המגזין, של הדגים, שלח לי בתור תגובה, תמסרי ללב שהמאמר שלו יתקבל. זה מאוד ישמח אותו בגיל 90. ואמר לה, תשמע, כתבתי לו, זאת הפתעה. טוב, אז הוא כתב ברכה אחרת, ואז אני ככה התבשלתי עם זה כמה ימים, כי ידעתי כמה זה ישמח את לב, ובסוף לא התאפקתי ובאתי ואמרתי לו, לב, המאמר שלך יתקבל, אני איכשהו יודעת את זה. והחיוך, זה החיוך הרגיל של לב. אז לב, זה בשבילך. תודה רבה. ועכשיו זה הזמן שלך להגיד כמה מילים, יש לך 35 דקות, אם לא רוצים. אני הבאתי רק את האבסטרקט. נמצאו אותה. נצנצים, לפני כמה ימים זרקה אליי נינה, נצנצים. היום היו הרבה נצנצים, אני נורא מתרגש, ואני נורא, אסור להוסיף מילה נורא, אני מודה לכם מאוד על שבאתם,
אני שמח מאוד שבאתם. אני מודה מאוד על כל הסופרלטיבים. במיוחד מהצאצאים. כשאני מסתכל מגובה של 90 שנה, אני נזכר בתיאוריה שהתפתחה איפשהו, התחילה בשנות 60 על ידי קריז'נובסקי ברוסיה, ואחר כך נשכחה, ואחר כך בלון בקנדה הוציא אותה אחוזה, של Saltation in the College. בקיצור אומרת, שבדרך כלל השינויים מתרחשים שאנחנו לא יודעים אותם, לא רואים אותם, גם כשבודקים את ה-DNA, אבל כשמצטברת כמות מסוימת של שינוי, פתאום זה מופיע. ואני חושב שזה נכון. אני פעם שאלתי את מאיר, המפורסם בירושלים, כשהוא יראה את הסדרה של גמלים, שאלתי מה בין גמל זה לגמל זה, אז הוא אומר, לא אכפת. הנה, למישהו היה אכפת. והיום אנחנו כבר יודעים שיש הצטברות הזו. ההצטברות הזו היא צורת החיים שלנו. אני לא יודע אם שמתם לב, אנחנו לא חיים ככה. אנחנו חיים ככה וככה. ובחיים שלי היו כמה כאלה, אחת מהם זה לוב. פגשתי בקרון רכבת. אבל השנייה זה למשל מנדלסון. שפתאום החיים שלך ממסלול אחד מוזזים בבת אחת למסלול אחר. למה אני מספר לכם את זה? כי אני תמיד אומר לצעירים, אל תחליטו ככה וככה. אתה עושה מיקרו, אתה עושה סינפסות, אתה עושה נוירונים, תעשה גזינטהי. אבל אל תשכח שזה בא מאיזשהו מקום. זה הוביל אותי בביולוגיה. אני תמיד ניסיתי לראות מה סביב זה, לא רק מה בתוך. ולכן שמחתי היום לשמוע את התקצירים של המסטרנטים בקוראן. הם במסלול הנכון. עובדה בולטת מאוד לזה, זה יוסי לויק. מאסטר עושה על אמנונים בבריכות של ים המלח. בתקופה הזו מנדלסון אמר לי, לב, מה אתה בפוץ כל הזמן? לא תקבל פרופסור אף פעם. אני חושב שהוא טעה. זו דוגמה קלאסית יוסי לויק. אחרי שעושה אמנונים אמר תודה רבה. אני עושה אמנונים. ואז היינו יחד באילת עם לארס רובוטקין ואמרתי לה, קח אותו אליך. יוסי לויק. ולכן אני מאחל לכולכם. תישארו פתוחים. קצת סקרנות, אינפנטיליות צעירה. אינפנט זה תינוק, זה לא משהו. עכשיו העיר לי אותה אחת הרביואר של המאמר שלי, שזה רק ספקולציה. וכשאתה מסתכל בספר, הוא אומר ספקולה זה תיאוריה. ספקולה זה תיאוריה. וגייטס. אז כל התודה לכם, ואני מקווה שעוד נתראה הרבה פעמים. תודה רבה. It's Vienna 2012. Yeah, okay. I'm a troublemaker. But it wasn't my fault. In Eilat, I was waiting this morning in the airport for 4 hours. This is really a lot. Okay. Dear Lev, it is a great honor for me to be here and celebrate with you your 90th birthday. And I have to say, my wife supplied me with this white shirt. The last time when I was wearing this was probably in the Stone Age during my wedding, many years ago.
What an age, 90 years. You are in our present academic world indeed one of those rare specimens that I really adore. Throughout your entire scientific life, you retained a holistic, organismic view on our living world. And you are, in the best sense of the word, truly a naturalist, a perfect naturalist. And you are also a pioneer in the research and exploring of the Red Sea. Yes, today our membranes, spikes, and genetics, it's okay, molecules, the dominators in the hierarchy of biological sciences, and the naturalistic view became more or less an Aschenbrödel, a Cinderella, an underdog. I confess openly that I prefer you. My mentor Konrad Lorenz, also one of the perfect naturalists and philosopher, with whom I had spent many hours, unforgettable hours, in front of his aquarium. He, as a Nobel Prize winner, stated in one of his last letters before he died to me that he is convinced that one day our Cinderella will become a queen of science. We are waiting for this moment. Therefore, dear Lev, I will present to you a kind of birthday gift. Oh, how I have to operate this machine? You can use the mouse. Oh, that is sophisticated. Yeah, all right. I go here, huh? Yes. No. You go. Yes, these are these new machines. Yes, it's not so new. Lev can operate. Okay, so just press here. I will present to you a kind of birthday gift, my very personal view on a living fossil, the coelacanth Latimeria chelone, which survived almost unchanged for 450 million years. Not that I wish you that you outcompete the coelacanths in age, but I want to say merely it is better you keep your spirit, your health, and your vision on animals and plants. Decades ago, the famous British paleontologist Errol White made a statement. He said that coelacanths remained what they always had been, namely coelacanths. As a kind of paradigm, I would like to add, Lev, remain what you always had been, namely Lev Fishelson, unchanged within the world of membranes, spikes, and molecules. How was it? Here. The coelacanth could be shut off this light. It would be better for the. Yeah, this is really better. The coelacanth became known as the famous living fossil when I explain you something about the history. They were known only from fossil records. 450 million years ago they appeared, and as we thought, or many people thought, that they are on the root of all living tetrapods. Not Latimeria, it is much too big. This is a side chain of the coelacanths. This fish never made a step on land, although it was coined as the forerunner of the tetrapods. In reality, he is staying there on the roots for this giant
evolution which took their place to the mammals to the human beings. But the coelacanth is really only a side chain. This fellow never made the step on land. In Christmas 1938, Miss Marjorie Latimer, a curator of the East London Museum, made a fine discovery which was then coined, I like this very much, best fish story in 50 million years. One of the most sensational scientific discoveries of the century. The South Africans like that. And the G.L.B. Smith describes the fish, and he had this very well-known wanted letter displayed on all islands of the Western Indian Ocean, and indeed it took about 14 years. In 1952 he received the news that one of the coelacanths was caught off the island of Anjouan, and he flew then with the airplane of the Prime Minister Malan to this place and hijacked this fish. And it was almost a dramatic incident between the French government and South Africa, which was because he went there, took the fish and flew to Cape Town, where he was really celebrated with these new fish. He wrote a book, Classics in Zoology, translated in 37 languages, and one of the zoological classics. It was full of nationalism, full of racism, and I grew up in a communistic country in East Germany, and I really didn't like this talk of this man. But I was fascinated by his energy, by his vision to find this fish and the story, how he made it. Yes, I was convinced when I was very young, you see it in the next picture, I was 12 years old, invented just a new aqualung, totally new, because here you have a bottle which I pumped with a motorbike pump, and then you see here a pipe coming out and a snorkel. When this was bubbling, I knew my system was full of air and I could breathe. I read during those days the book of Smith, and I was 100% convinced that I would see this fish in one day in my life. And I tell you, it was really something which I always was thinking of. I escaped from East Germany because I wanted also to see a coral reef. And I went to Egypt by bicycle from Hanover. It took me between June and November, and there I made it with a I photographed it, Selbstauslöser. I don't know the English term. Selbstauslöser. What? It's a self-timer, something like that. Self-timer? Yeah, no, self-timer. And there I saw the first time in my life, I saw a coral reef, and then we built the habitat Neritica in Eilat, and now you ask, he is departing. How it is possible that Neritica has something to do with the coelacanth? I tell you what. Now this is a picture. I was building this there together with a friend, and I had a diploma in East Germany. I'm an experienced socialistic metal worker, and this was good because I could then build this habitat together with a friend in Eilat with the help of many Eilatis, which was really nice. It was a nice part of my life. And finally this came into action and we did a lot of dives. And during those days when I was diving, and I could prove that with a minimum of money you can build underwater
technology. I mean, I'm not a millionaire, my friends were not millionaires. It was just that we really started to work. You need enthusiasm, and the people from Eilat helped a lot. Also the German industry, I have to say. I'm an expert in writing begging letters, and I received a lot of technique from the Germans. And then this nice man here on the right hand left in the picture is Jacques Picard, the man who made the world record dive in the Challenger Deep. And Picard invited me for a dive in the Lake of Genève. And when I saw that, I saw an impressive nothing, because there was only sand on the bottom in 300 meters depth. But the whole thing stuck me, and I said, this is what I'm going to do in the next future. And then I started the undertaking with Geo, and we trained in front of our underwater house, and we really became submariners. And I have to tell you that our expedition to the Silicon started actually in Eilat. We sailed from Eilat, we took Geo on deck of the yacht Metoka. This ship was specially built for the Silicon. The lifetime was very short because it sunk. It sunk a year later because the owner had to sink her because he was in a financial distress. So we arrived in Christmas 1986. We arrived the Comoros, and here we saw those fishermen who made the Silicon famous. They are angling with long lines down to about 800 meters, tremendous. They know exactly, they can measure the length of this works. The front one. There's a difference between men and ape. Now, this is complicated, yeah. They are angling with these outrigger canoes. The first thing what I did, I made a lot of interviews with them to find out what they know about the Silicon, and I found out they said they catch them only during the night. These fishermen were in the first time of our arrival very suspicious. When we went at night with this shiny thing under the waves and disappeared for hours and came then back, it was for them unbelievable. And we cruised many miles underwater without success because we didn't know anything about the real life of this fish. But my friend and co-pilot Jürgen Schauer said, you know, we have to look in caves. I said, what nonsense. This fish is 2 meters big and the caves are 1.5 meters wide. How can a fish fit therein? I don't believe it, but later on it proved that he was right. The first thing what we found when we saw the Silicon was that he missed something. Konrad Lorenz said if a fish is a bottom-living fish, old forelegs, it means they are creping on the bottom, you need an angle, you need a joint. The joint here on the pectorals and also on the pelvics. But there was none. And we never saw the coelacanth ever creeping on the bottom. They are staying in the water, paddling with the fins, and you fall asleep if you watch them. I said, very good for very hectic Israeli engineers and politicians. Watch a coelacanth for half an hour and you really calm down. I made a discovery. This is the holotype of the coelacanth, and you see, funnily, because these were old forelegs,
the man who made the model stretched and pushed the fins down. You see it on the right hand side, but this piece never creeps on the bottom. And in Chimex Tierleben, the painter, he didn't believe him, this Mr. Smith, and you know here he made something what he thought would be right, and indeed, if it would be a blended or another bottom living fish, there would be a joint, but there is none in the silicate. When I made an analysis of the fin movements, the first astonishing discovery was that the pelvic and pectorals, the right pectoral and the left pelvic, they are synchronized, as you see here. And the same, of course, with the other side, left pectoral, right pelvic, and those where they produce thrust. This is the dorsal fin. With this one, you can see they are not in phase. What does it mean? It's a hydrodynamic effect because the cross section of the coelacanth is almost oval. If this fish would make a downbeat on the right hand side, of course you would produce a moment, a twisting moment. To counteract that, you have to beat downwards on the other side, something like that. And this is the step, the cross step, which you find in land living tetrapods, but it has nothing to do with movement on the bottom. It is simply a hydrodynamical effect. When we found these coelacanths on the 17th of January in 1987, it went through the whole world. This was good for us because it makes it more easy to get research money. We even appeared on the first page of the New York Times. And I always say that on this day a fish dislocated politicians in the last pages. He was on the front page. The coelacanth, the picture which you saw, was also the cover girl of Nature and many other journals. This was also good because of finances. I always say, and students have to know that, you should publish your papers in good journals, not in the Kirchenblätter von Hintertutzelfing. Only Lev is understanding that. Not in cheap journals, because it doesn't help you. I could raise in the years following over 5 million euro with the coelacanth research, and I was generously funded by various companies. We had only found 6 coelacanths with the Geo boat, and Geo could only dive to 200 meters, and I said, friends, there must be more. Let's build a new submersible. And so we started, although we didn't think about money. And I have to say, this is a sad story. The money fell almost from heaven, because there was a crash of an airliner and in Swiss, in the Lake of Constance, and we salvaged it, brought it up, and with this money we could further go ahead with the building of Jago. Then we went into a pressure tank. It was built under the Germanische Leut. This belongs now, I gave it to Kiel, to the Leibniz Institute for Marine Research. It is now a component of the German research fleet. We tested it in a giant tank, and our
costs were 15,000 German marks, which we didn't have. That means before I went there, I had long discussions with the operators of the chamber, and on the end, I got it for nothing. And we could test Iago under really expert supervision, and this gave us a lot of technical confidence. If you are involved in submersible diving, you must have technical confidence. You must trust technique, otherwise you get claustrophobic in the vicinity of an hull which has 1 meter 25 centimeters. By the way, I tested that. I tested my narrowest diameter where I didn't get claustrophobic. That means I had built dummies surrounded with newspaper paper, and then I enlarged the diameter. I started with 90 centimeters. This was a coffin. I didn't feel well, and I found that from 1 meter 15 onwards you feel comfortable, and this was a big achievement because we then built Iago, the new one, which has a Dutch capacity of 400 meters. We can dive with it 1 meter 29, and you feel quite safe. So we made a second expedition in 1987. This picture which you see here, we have taken with a natural light, without any artificial light, at a depth of 198 meters. With a normal camera. This is an unbelievable, you can see an unbelievable visibility and of course an unbelievable brightness. And there we made the first and most interesting discovery, and Jürgen Schauer was right. If you shine light into it, you see the glooming eyes of the silicon. There is a behind the retina you have a tapetum lucidum called, which reflects all light and gives this eerie impression like the Dock of Baskerville in this famous novel. Because we haven't seen in the years before the silicon, because think, the pilot sits over there, the observer sits with his head over here and looks through here. And the silicons were always up to here. That means to watch them, we had to alter the entire observation techniques. We were lying flat on the bottom, looking upwards, and then we found them on many places. And we made then afterwards interesting discoveries. For instance, here I have a military light amplifier camera, and what I investigated you see in the next picture. Left the light. What is that? These are the dead shells of an oyster, white, and what you see here are two silicons. Here on the fins you can recognize it, and they match perfectly with the whiteness of the background. I have another one for you. This one, you see down here the fish, and on top the tapetum of Dymia is the name of this shell. And as a naturalist, I said to myself, because this matches everything so nicely, there must be something involved that this is active, that they take light which falls down there, and something must happen. What I did, I made a spectrum, and suddenly I recognized that you have a reflection. We went from 300 to 1800 nanometer, and we measured the reflectance of the
scale, and you can clearly see here is a maximum around 400 meters. This is exactly in the spectral window which is down there present at great depths. And if you take a carp which lives in shallow water, there is no reflectance. Yeah, but how is this possible to reflect? There must be something else going on. And in the Institute for Applied Physics, I found a very enthusiastic astronomer, and he was fascinated by the coelacanth, and we made an interesting discovery. That is this one. You see here, it's a nanostructure. You see here a diffraction grading, and how it operates. It was done in the university, in the Institute for Applied Physics of the University in Jena. This is this one. By backscattering, each photon which comes from top, and only the blue ones, make a diffraction on this structure and reflects the light back. And this enhancement of the light is indeed a fascinating piece. I mean, nanostructures in 450 million years ago, one thinks impossible. This is high technology, but what we have to say is the selection pressure in 450 million years were the same as today. And this structure is indeed a fascinating piece of natural discoveries. I mean, from the animal side. We also invented a harpoon because I wanted to tax a fish with a transmitter, and of course I didn't want to make bad things to our dear friends down there at great depths. So we made in the Wiesen in our institute the first shots with a dummy. I remember I standing on my balcony with the pressure gun, and up it went when I released the trigger, and from this day on the Max Planck Society had an own satellite because the dummy didn't come back. We didn't find it anymore. That means the pressure was too high. And to find then the exact pressure, eutrophication of our lake helped a lot because the carps died, and we shot them on dead carps, and this was the success that we found out which pressure we had to take. Here the finger hangs over there, and now we see at night we tagged over 11 animals. They go up and down, up and down, up and down, down to 500 meters. The deepest record was at 698 meters. We got a pretty good idea. They are feeding on a cardinal fish, and this cardinal fish is most abundant at 250 meters. This is the sum of all our 11 creatures, and here you see the curve of the oxygen saturation. This is interesting because the hemoglobin has a saturation between 15 and 18 degrees, and I was searching at that depth, and if you look here, it's exactly 15, 18 degrees, and this was interesting to observe, and it helped us a lot. If you look to the oxygen consumption of such a fish, then you understand why the coelacanth remained to our time. The tuna has 484 milliliter oxygen per kilogram per hour. The coelacanth 3.8. That means he hardly uses for the fulfillment of his basic metabolism
he hardly uses any oxygen, and of course this also means that he eats less with special techniques. I don't explain it. Such a fish needs per day a fish of 2 meters length. Such a fish needs a day about 17 gram dead weight. We had then another thing, and as a naturalist, if you want to know the function, and the function of this little dot mark there, I wanted to investigate. Smith said that they were used for punched bicycle tubes, but they were not 450 million years ago present. So I made dummies, and here you see a dummy without these dots. I was in contact with the German researcher, with the German Space Center. They have a flow channel. We put fluorescent stain over here, and as you can see, where the body gets thinner, there's a production of big eddies, and eddies are energy losses. So I made then a very simple experiment. I glued sand on the body, and each of these little sand pieces is a generator for building eddies. So at the very end, the fish flies in a disturbed boundary layer, and big waves, big eddies are not produced on the very end. Also, this is fascinating. You know, I worked here also with a flow specialist. Unfortunately, he died, and he made experiments on the air wings of the Airbus, and they could show if you put such structures on the wings, you can spare about 5% of gasoline of kerosene during a long distance flight. And these are the so-called odontodes. And I mean, what you need a naturalistic view to understand what is going on there. Now, coming to something else which is of interest, the white dot marks, I very soon found out these are optical fingerprints, and Karin, my assistant, we have now 140 coelacanths individual. We know them individually since many years, and this is, of course, gives us insight into the life history. Here I give you an example. During our first expedition, where we only saw 6, in 1986 we found from the 6, 3, then again it increased in 1991, and we found at the same spot, we found 1 again during our last expedition in 2008. That means they live at least 21 years, but they are already big. We haven't seen juveniles. That means they must live much longer. And I went then in the investigation of otholites, which was a drama, because to get otholites of a coelacanth is not easy. I mean, they are giants. I mean, look here, 2 centimeters. They have really a big diameter. This is from an unborn juvenile. They increase in size with age. And here you see very clearly the rings, the growth rings of such an otolite. Of course, what we tried then, we looked for the atom bomb. In 1954, you had an increase of C14 which went into the food chain, and we wanted to find, because we didn't know what it means. We counted the things, but we wanted to see we need a timer. And we found the timer, we made microcores of 1 ring and so on. And unfortunately, the N of 1 cost $20,000. So for statistical reasons, impossible to
to go further ahead because of the tremendous costs involved. But there are other techniques. That means we have the geologists, they have microprobes where they can go into each of these valleys between the growth rings, and it looks like that. You can find all natrium, phosphorus, calcium, and they spit you out the peaks, and with this technique we are just in the process of investigating further the age. The biggest age we found so far on a middle-sized creature was 106 years. Then I wanted to do some population investigations, and here you see projectors of laser beams, and with these laser beams we were able to measure the length of the fish, and this is some of the results. We could show that there is a difference between males and females. Males are smaller, females are bigger. That means they have a size dimorphism. Otherwise, you can't distinguish them. You need then, of course, the help of you have to make dissections. We then investigated the population density. This is Grand Comore, and between these stippled areas, this is the Thylacine habitat. There are the villages where they were caught, and we made then two points. We measured over many years. We measured cave occupants, and we found out that you have between 200 and 400 individuals of Thylacines in this area. We know 140 personally. This is rarely. About 5 times we saw huge masses of Thylacines in a cave, and this cave inside, the function of it we don't know. Is this something to do with sexual behavior? We really don't know. They assemble suddenly and then they go out. And I need a philanthropist there. He would give me a lot of money that I could stay there for 2 years, then I maybe would know what it means. Now, there were discoveries in the outside of the Comoros, and what you see here, these are the places where Thylacines were caught in Kenya, Tanzania. This is the Comoros. In Mozambique, South Africa, and in Madagascar. And we know from the fine discovery of Mark Erdmann in Indonesia, they came here from the right-hand side. I made an expedition and sampled all this material, all these animals, and this was fascinating because I would fast explain you what we sampled, for instance, the scales, and the tissue was enough for our analysis. This was done in the Boveri Gene Centrum of the University of Würzburg. I'm not a molecular geneticist, and Manfred Schartl took over, and this we photographed for Geo. This is my ugly face behind there, and there, with these techniques in older days, here you have the haplotypes, the mitochondrial DNA. We found 9 different haplotypes, and you can see the green one seems to be the one which is most abundant, the original one, but a split is over here. There are several haplotypes found in Tanzania, but of course for population genetic discussions this is not enough. It's not sensitive enough, and this is the place. This is a graph. Here you see Latimeria menadoensis, 30 changes
to the rest of this world which we found in Africa. That means via the molecular clock we can say that the beasts of South Africa, of the African continent, are very young. They are between 200 to 500,000 years. This is in geological times, of course, not very much. Here there is a complicated analysis of microsatellites, and what we really discovered, and this is fascinating, the x-axis is statistically highly significant. We found at the Comoros a subpopulation, here, look this red one, and over here, and you could try to identify these subpopulation via morphometric measures. No chance. They are all the same, and we simply don't know how this separation could come about. Would be interesting to know. I guess it has something to do with the arrival of females, pregnant females from the Western world. Now I come to the end. I want to know, my last undertaking for coelacanths will be to find the original home. And this I would like to do, and I'm just in the process of organizing this expedition. It will be in the Western Pacific, the north coast of New Guinea, into the South Sea, Solomon Islands, etc. And I had an interesting contact. Here you see, this is Manado. By the way, we were diving near Manado in 1999, and we found coelacanths over here on this side, and the discovery, we are very proud of it, appeared in the Millennium issue of Nature. This also helps again the funding. I'm almost a capitalist because I think the scientific ideas you have to exploit them. I mean, exploit in so far that you try to get research money and the wages for your companions. The one who I had contact with was the owner of this ship, of this vessel. This is Paul Allen, the co-founder of Microsoft, who made, as you know, with Bill Gates, the big money. He is one of the American billionaires, and he wanted to see a coelacanth, and he invited us to go. And the first time we refused, but then he came back, and I said, look, I can't go with you for 1 or 2 days and skip all my other research. I need your boat for a longer period. I know these fellows, they want to be there for 2 days, see a coelacanth and disappear again. I said I needed for at least 20 days to do some work. And he agreed. Unfortunately, we started our work, which was fine, and on the third night we were encircled on the surface by a speedboat. We were always going outside of the Comoros, not to be close to the shore, because many of the Al-Qaeda people were recruited from the Comoros. So a speedboat circled us, and with night glasses we couldn't identify any person on board. Then at 11 o'clock the next day, I don't know the English word, a carrier was hijacked by 3,000 tons carrier was hijacked, and in the afternoon at 5 o'clock, and the captain came immediately to me and said, Hans, no chance, we have to move. And at 5 o'clock the afternoon they returned to the place where we had been here with this wonderful ship. I come to the end. They have here
about 50 most beautiful stewardesses on board from 12 countries. Fantastic service, but there are other gadgets which are immensely interesting. What I try now to find out in North New Guinea, there are Paleolithic drawings, rock drawings, 30,000 years old, and this one could be a filicant, and indeed, in front of this village, filicants were seen. The interior of Mr. Allen's boat, 127 meters long, is an own submarine. He has 2 helicopters on board. He has deep diving helium apparatuses on board. He has everything on board, but it is hardly used. He had also ROV for 2.5 kilometers, and I was searching twice with these ROV the depths of the Comoros to see how it looks like down there at greater depths. It was interesting to see, but then unfortunately the pirates came. So I hope Mr. Allen has agreed that I can use his boat, but I can't plan. They never say we are there and there and you can come. They said to me, our position is always fluid. That means maybe yes, maybe not, maybe there, maybe not. And you can't plan. And I have 2 other research vessels in mind, and I hope very much that I can solve this last question, where the origin of the filicans might be. Now, the last picture. The big brains of the Max Planck Society assembled here, and this tiny man in the middle, charming, friendly fellow, he has a picture of us, of a filican in the sense. It is the Emperor of Japan, and he is an expert ichthyologist. And the big brains of the Max Planck Society, Big Mouth, said, yes, we are working, you have only dead fish in your country because the Japanese caught all or many of the caught specimens, and they wanted to say, and we are working in the field with natural fish. And the emperor answered, very shy, very friendly, but in my country the filican swims in an aquarium. What the people from the Max Planck Society didn't know, that he meant an ROV of Mitsubishi. They had built an coelacanth with the original movements, and this swims in one of the big Japanese aquariums. Thank you for your attention. Well, I would like to thank Hans for the exciting talk. It's always great to hear from you. Oh. And despite the late hour, we might wish you, continuation of many years of work, and hope to see you here again. Yeah. I have something because you read German. Of course. What? Oh, of course. This is a book which I published about our Silicon story. Yeah, what is Silicon story? תודה רבה לכולם.